היי יפות שלי, מה שלומכן? וכיף שחזרתן לצפות בעוד סרטון חדש שעלה לערוץ. הרעיון לסרטון הזה צץ לי אתמול כשהייתי במקלחת, כן כן, תוך כדי מקלחת. אז אם אתן רוצות לראות ולדעת על מה אני חושבת כשאני במקלחת, אז תמשיכו לצפות. אז תוך כדי שאני במקלחת אתמול בערב, ככה מסתבנת וחופפת את השיער ולוקחת לי את הזמן לחשוב, אז כדאי שאני אצלם לכן סרטון של המוצרים שהפתיעו אותי בסוגריים ממש, כל אחד מהכיוון שלו וכל אחד מסיבתו הוא. אז אני אתחיל משני המוצרים הראשונים שהיו בעצם במקלחת שלי, שהם בעצם הסיבה האמיתית לסרטון הזה. אז המוצר הראשון זה בעצם שני מוצרים של נקה 7. זה תחליב רחצה קמומיל, עשיר בלחות למגע רך וכתיפתי. עכשיו, למה הוא בעצם הפתיע אותי? קודם כל, כי מותג נקה 7 זה מותג שכאילו לא נתפס אצלי בראש כאחד מהמותגים האיכותיים לסבוני רחצה וכאלה. ואתן יודעות, מי שמכירה אותי בצופה יודע שאני וג'וזף משתמשים באמת, יש לנו פטיש לסבוני רחצה ואנחנו משתמשים רק בדבסט. אז אני חייבת להגיד לכם שתחליב הרחצה הזה של נקה 7 שעולה לדעתי חצי מחיר מדב וחצי מחיר מפלמוליב, לא נופל מהם באיכות. הוא היה פשוט מדהים. אני לא יודעת להעיד על תחליפים אחרים שהם לא קמומיל, אני מדברת ספציפית על זה של הקמומיל. גם ג'וזף היה ממש ממש מופתע ממנו. אמר לי, מאמי, הוא טוב הנקה 7 הזה. אמרתי לו, כן, נכון? אז הוא באמת לחוטי והוא עשיר והריח שלו מהמם. ובקיצור, כיף שיש מותג כחול לבן שהוא במחירים כל כך סבירים שאפשר לפרגן לו. אז אמרתי, אין מצב שאני לא מפרגנת לו בצורה כזאת או אחרת. אז הנה, אחד המוצרים שהכי הפתיעו אותי בחודש האחרון, לכדי אזל. אז אני ממש ממליצה לכם בחום. עוד מוצר של נקה 7 שאנחנו משתמשים בו עכשיו, המשפחה, וזה אמושקית, זה האל סבון קידס הזה, שהוא מותאם במיוחד לילדים, עשיר בלחות ופרחי קמומיל, ללא פרבנים, נבדק דרמטולוגית, היפואלרגני ומתאים לאור רגיש. אני חייבת להעיד שאני מאוד מאוד מרוצה ממנו, מכמה סיבות. אחד, יש לו ריח מצוין, שתיים, הוא בצבע כחול ואמא אף על זה במקלחת, במיוחד שאנחנו משחקות כזה שהיא מסבנת את הבובות שלה, והיא ממש יכולה לראות את הסבון, בניגוד לסבונים שקופים אחרים שהיינו משתמשים בהם לפני כן, אז היא אף על זה שהוא כחול, זה שהוא מאוד סמיך, ומי מכן שמקלחת קטנטנים באמבטיה, יודעת שחשוב שזה יהיה סמיך, באמת, כי אם זה מאוד נוזלי, אז זה מהר מאוד נוזל להם לעיניים, ועד שאת מצליחה לסבן את הילד, הרי הם לא הכי אוהבים שחופפים להם את השיער, ולא הכי אוהבים שמסבנים אותם, אז כבר כל הסבון נוזל מהיד ואת נשארת בלי כלום, אז זה שהוא סמיך, זה דבר מדהים בעיניי, אז זה ככה עוד פלוס מאוד גדול, והוא גם לא צורב לה בעיניים. לא רשום פה איזה משהו על עניין זה שהוא לא צורב בעיניים, בדרך כלל זה ככה מצוין על הבקבוק, אבל הוא לא צורב בעיניים, שזה גם מאוד מאוד חשוב שמסבנים קטנטנים, אז, וכמובן המחיר, אז זה עוד המלצה. הדבר הבא באמבטיה שגרם לי לרצות לעשות לכן את הסרטון הזה, זה השמפו הזה של אוקסיטן שנקרא Repairing Shampoo. הסיבה שהוא הפתיע אותי ממש ממש לטובה, וזנחתי את השמפו שלי של Label M ועברתי להשתמש רק בו, זה קודם כל הוא עושה את השיער שלי משי, אני ממש מרגישה, והשיער שלי נצווה עכשיו שוב פעם, אני ממש מרגישה שהוא מטפל לי בשיער, ואני יוצאת מהאמבטיה, והשיער שלי מרגיש כמו משי רך. אני ממש מרגישה שהוא באמת עושה את העבודה של התיקון, של הריפר, כמו שהוא נקרא, בשביל לתקן לי את השיער. זה אידיאלי לשיער צבוע, מובהר, יבש, שיער שעבר החלקה, באמת, זה שמפו מדהים, מדהים, מדהים. יש לו ריח מעולה, הוא מואשר בחמישה essential oils, שזה חמישה שמנים טבעיים, שבעצם עוזרים לעשות את כל הפעולה הזאת של השיקום. חוץ מזה, יש לו ריח פשוט מטמטם, שנשאר המון המון זמן על השיער. זה ממש הפתיע אותי לטובה, כי הוא לא נופל בכלל, אם לא אפילו יותר טוב, מכמה שמפויים של מותגי שיער מקצועיים שנמכרים במספרות שיצא לי להתקל בהם, ולא צריך ללכת למספרה בשביל לקנות אותו, הוא כאילו זמין באתר שלהם, וזה מה שנחמד בעניין הזה. אז אני ממש ממש ממליצה בחום, מתה, מתה, מתה עליו. עוד משהו לשיער באותו רצף שהפתיע אותי בטירוף החודש, ואז אני אעבור לעוד כמה מוצרים.
אז המסכת מולטי אקשן לשיער הזאת ללא שטיפה של אורכידאה. אורכידאה זה מותג קטנטן שהתוודתי אליו ממש לאחרונה. הוא נמכר בעדן טבע מרקט ובעוד בתי טבע כאלו ואחרים. זה מותג משפחתי שמיוצר אצלנו בארץ כחול לבן, וזה מותג שאני יותר משמחה להגיד שהוא הפתיע אותי, כי באמת כיף לי לפרגן להם. מה שהיא עושה זה בעצם תיקון ושיקום שיער יבש ופגום, מתירה קשרים, מגנה על השיער מפני חום של מחליק, של פן, ברק, רקות, וחוץ מזה יש לה ריח מטמטם. לא מרגישים אותה, ואני מאלה שאוהבים לרסס, יש לי שיער קצר, ואני מרססת בכיף שש פריצים ככה טובים, לפעמים אפילו יותר, אבל אל תגלו. היא ללא מלחים, יש בה גם קרטין. בקיצור, מסכה סופר סופר מומלצת. אני מתה על איך שהשיער שלי נראה, אחרי שאני מייבשת אותו, כשאני מניחה את המסכה הזו, ויש הבדל מסיבי אם אני לא מניחה. הדבר הבא שהפתיע אותי ממש ממש ממש, הלכתי בבוקר לאיזושהי השקה בתל אביב, וכולן שאלו אותי מה יש לי על השפתיים. אז מה שיש לי על השפתיים זה השפתונים החדשים של ג'יוונשי, שהם נקראים Extreme Shine Lipstick. זה בעצם שפתון שהוא במרקם ייחודי, יש לי שני גוונים, את זה עדיין לא השתמשתי בו, זה בעצם גוון שהוא סוג של אדום קלאסי, והגוון השני שהוא אהוב עליי ביותר, שהוא גוון מספר 10. למה הוא ממש הפתיע אותי? כי הוא סופר לחוטי, והוא נראה מבריק, אתן רואות, וכל כך לשס כזה על השפתיים, ואמרתי, אין מצב, הם אומרים שהוא עמיד, אין מצב שהוא עמיד, כל הלחוטיים האלה בורחים מהשפה. אז הייתי איתו שעות היום, אכלתי, שתיתי, כולל לאכול סנדוויץ' בלחמניית ג'בטה מקמח מלא, ובאמת, אמנם יורד לו קצת הברק, ויורדת ממנו שכבה, אבל הוא ממש משאיר מין טינט כזה, מין החתמה מאוד מאוד יפה על השפתיים, שאם אתן שואלות אותי, לדעתי הוא נראה אפילו יותר טוב אחרי שיורד לו קצת הברק. ככה הוא נראה, אתן יכולות לראות, וזהו, וחוץ מזה, הגוון שלקחתי הוא מאוד קיצי כזה, ובא לי ממש ממש טוב עכשיו, אבל יש לו עוד הרבה גוונים מאוד מאוד יפים. אז זה השפתון במרקם ייחודי של ג'יוונשי, שהפתיע אותי ממש. הדבר הבא, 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 זה מייקאפ חדש שהוא אהבה ישנה שחזרתי אליו החודש וחרשתי עליו ממש, וזה הטרומט של לוריאל שאני גם איתו היום. שוב אני אציין מהבוקר. אז לוריאל הוציאו מחדש את הסדרה הזאת של טרומט שבפורמולה שהיא חדשה ומשודרגת. אם יש משהו שלי מאוד מאוד חשוב במייקאפ, זה שהוא ייראה מעולה פייס טו פייס, לא רק בתמונות ולא רק בצילומים. הוא לדעתי נראה מהמם על האור, האור נראה קורני טוב וחי, והגוון שלו מתאים לי בול אחד לאחד, וזה עוד פלוס מאוד גדול שיש בעצם במייקאפ הזה, שיש לו הרבה מאוד גוונים ותתי גוונים. הוא הפתיע אותי בטירוף שוב פעם, וחזרתי להשתמש בו ביג טיים, אז עכשיו הוא כבר נכנס לקטגוריית המייקאפים אהובים עליי מאפרם, שזו הבטחה גדולה. קיצור, מטה, מטה, מטה עליו. אז התחלנו עם מותג ישראלי, ונסיים עם מותג ישראלי, וזה בעצם הג'ל הגנה השקוף הזה של מסדרת סקינגארד של קרליין, שזה מוצר שאני מכירה, אני הייתי משתמשת בו קיץ שעבר, הוא לא חדש לי, הוא לא הפתיע אותי ברמה הזאת, הוא הפתיע אותי ברמה הזאת שחזרתי להשתמש בו, והבנתי כמה הוא טוב ואיזה פתרון מדהים הוא נותן. אז זה ג'ל הגנה שקוף לפנים. אז מלבד לזה שהוא נותן הגנה, שזה גם הרבה אחרים יודעים לתת, הוא משמש גם כפריימר. ואיך הוא משמש כפריימר? הוא משמש כפריימר כי הוא סיליקוני, אתן רואות? הוא שקוף והוא סיליקוני והוא מרגיש כאילו מדהים. אלה אלה מכן שיש להם אור שמן שם בבית, הוא מתאים לכן בול, הוא לא גורם לאור להזיע. אתן יודעות איך זה שאתם שמות קרם הגנה, בטח קרם הגנה שהוא עם הגנה כזו גבוהה כמו 50, איך מיד, ואתן מניחות מעליו מייקאפ, אתן נראות כמו טיפה אחת גדולה. אז הוא עושה את הפנים מט, והוא שומר עליהם מט, ובאמת האור נראה נפלא איתו, ואפשר לצאת איתו החוצה. עוד כמה יתרונות זה שהוא היפואלרגני, אויל פרי כבר אמרתי לכן, אין לו פרבנים, הוא עמיד במים, הוא מיועד גם לאור רגיש,
באמת זה מוצר שמבחינתי נכנס להיכל התהילה של מוצרי ההגנה לפנים. אני לא אקרא לו קרם כי הוא לא קרם, אבל של מוצרי ההגנה לפנים. והיה לי עוד דבר אחרון שעכשיו נזכרתי, הטפשת הרעיון הזאת, אני כמעט סיימתי את הסרטון. אז יש לי סומק חדש של קלרינס, שכך הוא נראה. הגוון שלו הוא רוז 05, אבל הוא לא רוז, הוא יותר פיצ'י כזה. זה סומק במרקם קרם שהוא לונג לסטינג. הוא הפתיע אותי ממש כי אני לא אוהבת סמקים במרקם קרם בדרך כלל. את נראה פחות טוב מאשר בלש שהוא במרקם אבקתי. אז הסומק הזה ממש ניפץ לי את כל המיתוסים והפתיע אותי מאוד. אז חוץ מהגוון הבאמת מהמם שלו, הוא נראה מאוד מאוד טוב על הפנים. ברגע שמורחים אותו על הפנים, הוא הופך מקרים טו בלש, מקרים טו פאודר, זאת אומרת, הוא הופך להיות במרקם פודרתי יותר על הפנים ופחות קרמי, ממש מתייבש על הפנים, הוא באמת עמיד. אז אני מאוד אוהבת את המולטי בלש, קרים בלש הזה של קלרינס בגוון 05, ואיתו אני אסיים את הסרטון הזה. וזהו, אני שמחה שחלקתן איתי את כל מה שהפתיע אותי ממש. אז לכו תרחשו את המוצרים האלה ותופתעו כמוני ותספרו לי על מוצרים שאני יכולה לרכוש ולהיות מופתעת בדיוק כמוכן. תרשמו לי בתגובה פה מתחת לסרטון. אם אתן לא עוקבות אחריי עדיין פה, אז תתחילו בלהירשם ולעשות סאבסקרייב פה מתחת לסרטון. אם אתן לא עוקבות אחריי בכל הרשתות החברתיות, אז בסנאפצ'אט אמרתי לכן, אני מורן קו תחתון טרסוב. המשפחה שלי בסנאפצ'אט יודעת הכל לפני כולן, אז תפתחו סנאפצ'אט גם אם אין לכן ותצטרפו ותעקבו אחריי. באינסטגרם אני מורן קו תחתון טרסוב, בפייסבוק אני מורן טרסוב מייקאפ ארטיסט, שם אני גם משתפת עבודות איפור שלי כאלו ואחרות. אז תודה שהייתם איתי, נשיקות, ועד להפתעה הבאה, ביי ביי. דמת. באותו הקשר, לעשות...